בחרו קלף, איזה קלף שתרצו. בעצם פשוט קחו את כולם ותסתכלו עליהם. זאת חפיסה סטנדרטית של 52 קלפים שנמצאת בשימוש כבר מאות שנים. מדי יום אלפי חפיסות דומות מעורבבות בבתי קזינו ברחבי העולם, והסדר משתנה בכל פעם. ובכל זאת, בכל פעם שאתם מערבבים היטב חפיסת קלפים כמו זאת, כמעט בטוח שאתם מחזיקים רצף של קלפים שלא יתקיים מעולם. איך זה ייתכן? התשובה קשורה במספר הסידורים השונים שאפשר ליצור עם 52 קלפים או עם כל אובייקט אחר. 52 אולי לא נשמע כמו מספר גבוה, אבל בואו נתחיל עם מספר קטן יותר. נגיד שיש לנו 4 אנשים שמנסים לשבת על 4 כיסאות ממוספרים. בכמה דרכים אפשר להושיב אותם. בהתחלה, כל אחד מהם יכול לשבת על הכיסא הראשון. ברגע שהראשון יושב, נשארים רק 3 אנשים. אחרי שהשני מתיישב, נשארים רק 2 מועמדים לכיסא השלישי. ואחרי שהשלישי מתיישב, האדם האחרון חייב לשבת על הכיסא הרביעי. אם נכתוב באופן ידני את כל הסידורים האפשריים, נגלה שיש 24 דרכים להושיב 4 אנשים על 4 כיסאות. אבל כשעובדים עם מספרים גדולים יותר, זה יכול לקחת הרבה זמן, אז בואו נראה אם יש דרך מהירה יותר. נחזור להתחלה, ונראה שכל אחת מ4 האפשרויות הראשונות עבור הכיסא הראשון מובילה ל3 אפשרויות נוספות עבור הכיסא השני, וכל אחת מהאפשרויות האלה מובילה ל2 נוספות עבור הכיסא השלישי. אז במקום שנספור כל תרחיש סופי בנפרד, אפשר להכפיל את מספר האפשרויות שיש עבור כל כיסא, 4 כפול 3 כפול 2 כפול 1, ולקבל את אותה תוצאה, 24. מתגלה דפוס מעניין. מתחילים ממספר האובייקטים, 4 במקרה הזה, ומכפילים אותו במספרים שלמים קטנים יותר ברצף עד שמגיעים ל1. זאת תגלית משמעותית כל כך עד שמתמטיקאים בחרו לסמל את סוג החישוב הזה, שידוע בשם עצרת עם סימן קריאה. באופן כללי, העצרת של כל מספר שלם חיובי היא מכפלת של אותו מספר שלם, וכל המספרים השלמים הקטנים ממנו עד ל1. בדוגמה הפשוטה שלנו, מספר הדרכים שבהן אפשר לסדר 4 אנשים על כיסאות נכתב כ4 עצרת ששווה ל24. בואו נחזור לחפיסה שלנו. בדיוק כמו שהיו 4 עצרת דרכים לסדר 4 אנשים, יש 52 עצרת דרכים לסדר 52 קלפים. למזלנו לא נצטרך לחשב את זה באופן ידני. פשוט מכניסים את הפונקציה למחשבון, והוא יראה לכם שמספר הסידורים האפשריים הוא 8.07 כפול 10 בחזקת 67, או בערך 8, ואחריו 67 אפסים. כמה גדול המספר הזה? למעשה, אם היינו מסדרים מחדש 52 קלפים בכל שנייה החל מלפני 13.8 מיליארד שנים, כשהמפץ הגדול התרחש, היינו ממשיכים לסדר אותם עד היום, ובמשך מיליוני שנים בעתיד. למעשה, יש יותר דרכים אפשריות לסדר את חפיסת הקלפים הזו מאשר אטומים בכדור הארץ. אז בפעם הבאה שתערבבו חפיסת קלפים, זכרו שאתם מחזיקים משהו שכנראה לא היה קיים אף פעם, וגם לא יחזור על עצמו לעולם. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים אלה אם אתם רוצים לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הרשמו ושמרו על הסקרנות.